שלום שלמה נאמן, ראש מועצת גוש עציון. שלום וברכה, ברוכים הבאים לגוש עציון. אנחנו באמת מברכים על הסיור הזה, סיור חשוב ביותר, סיור של עשרות ח"כים שמגיעים למקום הזה, חברי הכנסת, שבעצם הם הריבון, אבל לא כאן, למה? כי אין כאן ריבונות. אז הביקור של הריבון, הסיור של הריבון, תפיסת הריבונות הזאת של חברי כנסת הלאומיים היא חשובה ביותר. היא גם נותנת לנו רוח גבית להמשיך במשימה הציונית שלנו של שמירה על אדמות מדינה לדורות הבאים, אבל היא גם מביאה להסדרה, היא מביאה לחיים, היא מביאה לבנייה, ואנחנו מאוד מקווים שהסיור הזה יהפוך גם לפעולה מתמשכת, לדרישה מתמשכת ולעבודה מתמשכת, להסדרת ההתיישבות, לשמירה על אדמות מדינה. ומעבר באמת למילים ולכבוד, ואיך באמת מקדמים את כל העניינים האלה? מדובר במהלכים, מהלכים הם ממשלתיים שצריכים להיות, ממשלת ישראל צריכה לקבל החלטה, צה"ל צריך לקבל משימה, הג'יפים צריכים לנוע, הפקחים של המינהל האזרחי צריכים להיכנס לעבודה, זה ממש, המשימות האלה הן פרוטות לדבר שצריך לעשות, ואנחנו רוצים וחייבים לראות את התוצאות האלה בשטח. זה בהחלט חייב להיות מתורגם לעשייה בשטח, וזה גם בידי ממשלה, גם בידי צה"ל, גם בידי המינהל האזרחי. חברי הכנסת הם הכוח המניע, הם נבחרי העם שיביאו אותנו בעזרת השם לתחנה הבאה שלנו בהתיישבות.